חברות, חברים, תנועת עירייה המדהימה, אני אביב, ואיתי נמצאת הילה ממשתלת זרעים מציון, והיום אנחנו כולנו קיבלנו זרעים של שיח אברהם, שזה פשוט שיח קסום מדהים, עם סיפור מאוד מיוחד סביבו, ורציתי לשאול אותך, הילה, מה את כל כך אוהבת בשיח אברהם? אז שיח אברהם הוא גם שיח, הוא לא צמח קטן, אם אתם נותנים לו מקום, בעצם כל צמח שאתם לוקחים, ככל שיהיה יותר מקום לשורשים שלו, ככה החלק שלו מלמעלה יהיה יותר גדול. אז אם ממש יש לכם מקום בגינה ואתם רוצים ליצור שיח, אפילו הפרדה ביניכם לבין השכן, זה השיח בשבילכם. הפרחים שלו מאוד מאוד יפים, בצבע סגול לילך מאוד מאוד יפה. והתכונות הרפואיות שלו מדהימות. זה צמח שהוא צמח מספר אחת לכל מה שקשור למערכת הרבייה הנשית. מחזור, וסת, כאבים, גיל ה... גיל המעבר. גיל המעבר. כן. פשוט צמח ממש ממש טוב. גם אפשר לחלוט את העלים שלו, גם אפשר לקחת את הזרעים ולעשות מהם חליטה ולשתות. אפשר לחלוט את אותו זרע 5 פעמים, זה מספיק לכם ל5 כוסות תה. וזה צמח מאוד מאוד בריאותי ומאוד חזק. אז רגע, בעצם זה עושה סדר ב... ברביעה, אתה תוכל להסביר רגע מה זה עושה בעצם? זה עושה סדר במערכת הרביעה הנשית. לי הייתה חברה, למשל, שלא קיבלה מחזור במשך 2 שנים. והיא לא ידעה מה לעשות, היא הלכה לכל מיני רופאים. בסוף היא לקחה כמוסות של שיח אברהם. וואו. ותוך 2 חודשים היא קיבלה מחזור. מדהים, פשוט מדהים. זה באמת צמח כל כך יפה. עכשיו אנחנו בחורף מצלמים, אז לא כל כך רואים את הסגסוג של הצמח. הוא מוריד את העלים שלו בחורף, ומאוד מאוד מוריק ופורח בקיץ. בדיוק. אז זה בדיוק הזמן שאתם מקבלים את הזרעים האלה, ופשוט שיח מאוד גדול. וכשיש לנו שיח גדול על המרפסת או על הגג, זה מביא ציפורים שבאות ויכולות לבנות קן בפנים, ויכולות להסתובב שם, ומביא כל מיני סוגי מאביקים לגינה שלנו. פשוט צמח יפה יפה באמת. גם מה שמיוחד, אתם יכולים לראות שהמבנה של העלה קצת דומה כמו לעלה של המריחואנה, מאוד אסתטי. כזה 5 אצבעות, כמו יד שלנו. בדיוק. ובאמת צמח פשוט מקסים, שיהיה לכולנו בהצלחה בלהנביט ולגדל אותו, שנמלא את הערים בשיח אברהם.